נתנו לו תרופה לכאב והחזקתי לו את היד. בשביל, כמו שמחזיקים את היד לאישה שיולדת, לתמוך בו. כל הדרך לא הפסיק להצטער על זה שהוא מעך לי את האצבעות. הוא קצת התפכח ודיברתי איתו. הוא סיפר לי את כל הסיפור שלו ואיך הכל קרה, והוא התחיל לבכות ואמר שהוא כל כך שמח שאנחנו טיפלנו בו. החזרנו אותו שוב חזרה לגבול, והוא אמר שהלוואי שניפגש והוא יזמין אותי לכוס קפה ונשב ונדבר ונספר חוויות. כולם בתאג"ד יודעים מי זה טארק. בערך 4 חודשים מהיום שזה התחיל, הכל היה סודי. הדבר היחיד שאני זוכרת שאמרו לי, את לא יודעת לאן את הגעת, את לא יודעת לאיזה תקופה את נכנסת, ומסתבר שאנחנו עושים דברים שבחיים לא חלמתי שאני אעשה. כשאת אומרת סוריה, זה מלחמה. לפעמים יכול להיות שיהיה דיווח שיש יום לחימה באחד הכפרים, ואז זה יום שאנחנו מוכנים לקלוט בו פצועים. זה מאוד דינמי, זה יכול להשתנות כל רגע. בחודשים הראשונים היה חסך מאוד גדול בתקשורת, כי לא ידעתי ערבית, וזה אני והוא וצריך להסתדר. היו 3 פצועים שהיו מורים לאנגלית. אז כשמגיע מורה לאנגלית חייבים לנצל את הסיטואציה. הייתי שואלת אותם באנגלית איך אומרים את זה, רושמת את זה פונטית ולומדת. היום אני יכולה לנהל איתם שיחה, והוא לא מבין הכל, אני לא מבינה הכל, אבל כמה פעמים אומרים כל משפט, קצת עם הידיים, ובסוף זה מסתדר ומבינים אחד את השני. הרבה פעמים פצועים זוכרים אותי, או שהם מבקשים את נוגה, או שהם דוקטור נוגה. נגיד שבוע שעבר, הגיעו 4 פצועים, וכזה כל הזמן אמרו, איפה נוגה, איפה נוגה? אז אחרי איזה 2 באתי, ואז נוגה, מה נשמע? תודה, וזה, איך הולך לך, איך בצבא? בשבועת חיל הרפואה אומרים, שומר אחי יהיה תמיד. לא חושבים על מה שקורה להם כשהם חוזרים. כי אם עכשיו אני אחשוב מה יקרה לכל בן אדם שהחזרתי אחרי שטיפלתי בו, אני לא אמשיך לטפל בהם. אבל מה אני אגיד, אני לא אטפל בו כי הוא יחזור הביתה וימות. תמיד צוחקים על זה שאנחנו כותבים עכשיו ספר היסטוריה. וזה משהו שאולי הנכדים שלנו ילמדו בבית ספר שבמלחמת האזרחים בסוריה צבא הגנה לישראל טיפל, ואז הנכדים שלי השביצו שאני הייתי שם.